תהלים, ספר שלישי, מזמור עין גימל. מזמור לאסף. אך טוב לישראל אלוהים לברא לבב. ואני כמעט נטיו רגלי, כעין שופחו אשורי, כי קינאתי בהוללים, שלום רשעים אראה, כי אין חרצובות למותם, ובריא אולם. בעמל אנוש אינמו, ועם אדם לא ינוגעו. לכן ענקת מו גאווה, יעטוף שיט חמס למו. יצא מחלב עינמו, עברו משכיות לבב. ימיקו וידברו ורע עושק, ממרום ידברו. שתו בשמיים פיהם, ולשונם תהלך בארץ. לכן ישוב עמו הלום, וממלא ימצו למו, ואמרו, איכה ידע אל, ויש דעה ועליון, הנה אלה רשעים, ושלווה עולם, הישגו חיל. אחריק זיקיתי לבבי, וארחץ בניקיון כפיי, ואהי נגוע כל היום, ותוכחתי לבקרים. אם אמרתי אספרה כמו, הנה דור בניך בגדתי. ואחשבה לדעת זאת, עמל הוא בעיני. עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם. אך בחלקות תשית למו, היפלתם למשועות. איך היו לשמח הרגע, ספו תמו מן בלהות. כחלום מהקיץ, אדוני בעיר צלמם תבזה, כי יתחמץ לבבי וכליותי אשתונן, ואני בער ולא אדע, בהמות הייתי עמך, ואני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני. בעצתך תנחני, ואחר כבוד תיקחני. מי לי בשמיים, ועמך לא חפצתי בארץ. כלה שארי ולבבי, צור לבבי וחלקי, אלוהים לעולם. כי הנה רחקיך יובדו, הצמדת כל זונה ממכה, ואני קרבת אלוהים לי טוב, שתי באדוני אלוהים מחסי, לספר כל מלאכותיך.